שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, מה שלומכם? מה העניינים? מה נשמע? תקשיבו, לפני שאני מציג את הדברים, יש בשורות לא כל כך טובות מירושלים, יש פיגוע, מה מצב השוטר? ג'וש? בינוני, אנחנו מדברים על פלסטיני שמגיע לשוטר, ככל נראה שוטר מאגב שעומד בסמוך לשאר השבטים בעיר העתיקה, דוקר אותו באזור החזה, השוטר מפונה במצב קלת בינוני לבית חולים. אין להם שכפצים? יש להם שכפצים? הם לא יודע. לא יודע את כל הפרטים. לא, מקפצים יש. יש, וגם הפלסטיני שחשוד כמחבל, הוא פצוע באורח אנוש, גם הוא מפונה לבית חולים, וכרגע כל השערים בעיר העתיקה נסגרו, והמשטרה שם פתחה בחקירה לבירור נסיבות האירוע הקשה הזה. זהו? ומה אתה אומר עוד? מה יש לי עוד לומר? אני אאחל החלמה מהירה לשוטר. מישהו רוצה להגיד משהו? לא, שהבן שלי היה שנתיים שוטר מג"ב בעיר העתיקה, נפצע גם. נאלץ לסיים את ה... באמת? כן? איך הוא נפצע? הוא נפצע ביתר, כאילו, ב... היה פיגוע, הוא ניסה לעצור את המחבל. מה, עם סכין? כן, ואז הגיעו מסות של, של פלסטינאים אליהם, אל השוטרים, והוא פשוט נפצע, והוא נאלץ לסיים את השירות שלו שנה לפני הזמן. די, כן, מה קרה לו? קרה את כל הגיד של הכתף, את כל ה... כאילו... בקיצור, היד שלו, הרבה ניתוחים הוא עבר. די. כן. ועכשיו הוא בסדר? עכשיו הוא בסדר גמור, אבל אני, כל התקופה הזאת של הפיגועים בירושלים, אני ממש ממש... איפה זה קרה בדיוק? זה קרה גם קרוב לשער השבטים. שער השבטים? כן, כן. איפה זה שער השבטים? סמוך לשער האריות, יותר סמוך... ג'סינקר, איפה זה שער השבטים? אני מבני ברק, אני אוכל קיגל בבני ברק, אתה שואל אותי איפה זה שער השבטים? אין לי מושג. פעם ראשונה שאני שומע את השם הזה בכלל. לימדו אותי על שבע שערים בירושלים, ואני בחיים לא שמעתי. לא, יש... החפדיחה היא שלי, שאני ירושלמי, כן? כמעט כל חיי גרתי בירושלים. אז אתה לא תדע. וראיתי 10 פעמים בטוח את שער השבטים, ואני לא יודע, טוב, נאחל החלמה קודם כל מהירה לחייל. ללי, לא הייתי מאמין שיש לך בן חייל קודם כל שתדעי. יש לי בן נשוי. באמת? כן. את נראית כאילו את יצאת השתחררת לפני שבוע, שתדעי, קודם כל שנעשה פה סדר. בסדר? אם לא הייתי עם כיסוי ראש, לא הייתי חושב שאת נערה בכלל בשירות לאומי. אבל בסדר, אוקיי, זה דרכו של עולם. אני הייתי יוצא מהפוזיציה. המחבל נוטרל אגב, כן? אמרת שהמחבל נוטרל? נוטרל במצב אנוש ו... כן יעובדו אוהביך ישראל. אמן. בסדר גמור. יאללה, אם זה בסדר... לא הצגת... איתמר פליישמן! מה קורה? איתמר? חסד השם. אבי שער השבטים. טוב שבאת, אני שמח לראות אותך. האמת שגם אני מאוד שמח לראות אותך. יפה. ללי דרעי! מה נשמע? בסדר, אתמול התבשרתי שאני ציר בקונגרס הציוני העולמי. באמת? כן. ברכות? כן, אז אני מאוד גאה ושמחה. לפעמים בן אדם, לא יודע מאיפה כל הטוב הזה נופל עליו כך, פתאום. כמה בבוקר מוצאת את עצמך? את אמורה להיות ציר או צירה? אין לי מושג איך אומרים. זה מעבר ליכולות של עולת חדשות שלי. צפי לערימות של טלפונים מחגואלים ומכיזוהרים. כן, אני עברתי, לא, זהו. אני הצלחתי להיבחר מבלי להיכנס לקלחת הזאת בין חגואל ומכיזוהר. בקונגרס? בקונגרס הציוני העולמי, עוד מעט באוקטובר. האמת שיש לזה שם מאוד מרשים. מאוד מרשים. אני כאילו כציונית נלהבת, אני זה עושה לי טוב לדעת שאני... ואנחנו נזכיר שאת עלית לארץ. אני גם צינית, ואני יודעת שזה... אבל איזה החלטות מקבלים בקונגרס הציוני? לא, אני חושבת שדווקא... החלטות שיהודים מקבלים, איך גונבים את הכסף לכולם? איפה מתחילים מלחמה מחרה? נכון. יושב ראש קקל, אתה לא רוצה לדעת מי יושב ראש קקל? זה חשוב. בדיוק, כמו שאתה אמר, כל עוד אמני. ברכה והצלוחה. יהודה שלזינגר, איש והכתום. נשמע. זה בולט? זה בולט? הכתוב? לא, לא, לא רואים עליך. לא מורגש כזה בקטנה? כן, מה קורה? מה נשמע? איך היה החופש שלך? היה ברוך השם, כיף. הייתנו בצפון, ויש מלא אנשים בצפון, וניכר שהשמיים סגורים. היינו עם עם ישראל בנחלים, הבנתי שיש שחברת בנחלים. לא יודע, אנחנו בסדר. זה לא חדשות של 2018? לא, לא, אני חושב שיש חזר האחברת. אבל בסדר, אני לא יודע, כאילו, בסדר. לא טוב לי. הכל טוב. אני מחר בצפון. הכל בסדר, ג'וש. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, ג'וש בריינר. מה קורה? מה איתך? אני בסדר, ברוך השם. מה שלומך? יש לי שאלה, אם יהיו עכשיו בחירות, כי זה אוטוטו קורה. כן, כן. שוב פה נשמע את השם שלך בבית היהודי, בימינה, כי עכשיו עושה רושם ש... לא נראה לי. לא נראה? לא נראה לי. אתה מוכן לחתום על זה עכשיו, ינון? לא, אם יציע, אם להציע לי, אני יודע מה יציע. שריון בליכוד לקהל. עד היום כל פעם עציעים. אבל אתה אומר, אני לא לוקח. אבל יכול להיות שעכשיו לא יציעו, כי אני כבר יותר מדי ביביסט, אז אתה יודע, יכול להיות שכבר לא יציעו. אולי בליכוד יציע. יכול להיות שיציעו בליכוד, אבל הבנתי שאין פריימריז.
נו, אז אפשר לשרת, מי שרוצה. אתה כאילו קם בבוקר ואומר, היום אני אתן כמה ביבי? כאילו, זה הקונטרסט של ביבי. לא, אני שומע את בן, ואיך שאני שומע את בן, אני אומר, אוקיי, רק ביבי. רק ביבי, איך שאני נותן לי בן, רק ביבי. טוב, אל תדבר איתו כבר, אני אומר לך, אל תדבר. הלך השיח. טוב, רבותיי, בוא, הגזמנו פה קצת עם הפתיחה הזאת. אם זה בסדר מבחינתכם, ובסדר מבחינתכם, יאללה, בואו נתחיל. ג'וש. אני רוצה לברך אותך, ואת הנשיא טראמפ, ואת הנסיך בן זיאד. יורש העצר על הישג גדול שיכול להביא לתפנית חשובה ביותר בהיסטוריה של המזרח התיכון ובהיסטוריה של העם בישראל ושל עם ישראל. איפה זה? בנרניה? זה נראה כאילו... זה גנר. לא, אני חושב שקודם כל, עם כל הכבוד לשלום שעשינו עם האמירויות, שהם ערבים עם גלביות, זה שנתניהו וריבלין יושבים ביחד, יש פה הישג מדיני שלדעתי יוסי כהן עבד עליו כמה חודשים פנימים. יש סיכוי להכל עכשיו. כן, טוב, רבותיי. שלום פרץ, איתכם עוד לא דיברתי, אז תנו את הסטייטמנט שלכם, מי רוצה לפתוח? אני מברך כמובן על כל הסכם שלום, אני שמח לראות. השמאל מבולבל, השמאל מבולבל. ממש לא. אל תגידי לו. השמאל מבולבל. ממש לא, אני שמח מאוד שאתה מצביע ימין ומקבל שמאל. בעצם נתניהו מממש אחד לאחד את מדיניות השמאל. הוא ביטל את הסיפוח שכל כך דיברת, כמה דיברנו פה על הסיפוח? ובאחד ביולי ואות אותו קורה ומה כן. שהוא אלה. אתה אמרת כל הזמן שלא יהיה סיפוח. אמרתי כל הזמן שלא יהיה סיפוח. זה היה צריך להגיד לזכותך. לא, בינתיים אין, אתם החלטתם. בסוף יהיה סיפוח. לא יהיה סיפוח. יהיה סיפוח. במאה אחוז. מה יהיה, פינוי או סיפוח? לא זה ולא זה, המצב יישאר על כנו כמו שהוא עכשיו. לעולמי עד? לעולמי עד. כל הנתניהו ראש... טוב, תמשיך, סליחה. בוא נגיד ככה, כל הנתניהו ראש ממשלה לא יהיה סיפוח. אוקיי. אוקיי? יכול להיות שזה באמת יהיה לעולמי עד. אוקיי. עכשיו, לגבי השלום, כל הכבוד שהמשיך, אתה יודע, בסוף... אתה מרוצה, תומך מלב. יפה. תשמע, זה נכון, לא יהיה סיפוח אם כבר תהיה חלת ריבונות, אבל אני גם לא חושב שזה יקרה כשנתניהו יהיה בשלטון. אני חושב שהוא, אני אפילו לא חושב שהוא באמת כיוון לדבר הזה, אבל זה כנראה ניתון. מה, כשהוא שם עז? מה זה? שהוא שם עז? לא יודע אם שם עז, אבל שהוא הבין מהרגע הראשון שזה לא משהו שהולך לקרות. בטווח הארוך ברור שזה יקרה. כמו שבטווח הארוך ברור שיש שלום. כמו שחיכינו 2,000 שנה לחזור למדינה ולהקים מדינה יהודית וריבונית, נצטרך לחכות עוד קצת, אבל גם יהיה שלום עם הפלסטינים בסוף. אני מודה שאחי... שני דברים שתלויים... אתה לא יכול להאמין שהחזון של הנביאים על החזרה שלנו מפה הוא נכון ואמיתי, ולא להאמין שזה לא יקרה בסוף, שיש שלום. אז קצת סבלנות, גם עם הסיפוח, וכל צעד לשלום הוא טוב, וזה יקרה. אוקיי, אני רק רוצה להגיד שאחד, אני ממש ממש לא ויתרתי על החלת הריבונות, אני שמעתי את ג'רארד קושנר. גם נתניהו לא, וגם כל מי שגר בשטח לא ויתר. לא, זה לא גם אלה שלא... גם אני, גם אם לא הייתי גרה בשטח, אני שמעתי את ג'רארד קושנר, הוא אף פעם לא אמר שזה נגמר, הוא אמר זה יעשה בתיאום איתנו. יופי, נובמבר, טראמפ יבחר, אינשאללה. ואנחנו נמשיך עם ה... אשרי המאמין. כן, לא, זה הכי אופטימי ששמעתי כל היום. הכי אופטימי, אני נורא אופטימית. קודם כל, להאמין זה יוצר מציאות, כן. נכון, קודם כל. דבר שני, צר לי לחיי המתנחלים, אבל נראה לי שהסיפוח לא מעניין בכלל את מדינת ישראל. את עם ישראל. את עם ישראל. עם ישראל מאוד מאוד שמח על מה שקורה כרגע. יוסי, כאילו כל היוסי דגן וכל הבנטים, הם עושים את העבודה שלהם, אומרים שהם לא מרוצים ושזה לא בסדר, והסיפוח נגמר, הם אומרים בדיוק אותו דבר. למרות שאני לא אהבתי שיוסי דגן אמר שזה בגידה, אני לא אהבתי את המילה הזאת. זה בעיניי לא לגיטימי להגיד את זה. אגב, אני יותר עמוק מזה, כל פעם, כל פעם שהציגו לישראלים ברירה בין שטחים לבין שלום, גם זה היה אשליה של שלום, אבל שזה הוצג, הציבור הישראלי באופן גורף תמך בשלום אצל רבין, אצל ברק. אולמרט נבחר אחרי שהציע התכנסות, לבני קיבלה הכי הרבה קולות, והדיבורים האלה של יוסי דגן, זאת בדיוק הסיבה. אתם צריכים לשכנע את ההמונים, לא את האנשים באולפנים. עזוב, הם מנותקים, הם מנותקים. אני חושב שאנשים, קודם כל אנשים עוד לא מבינים את גודל המהלך המטורף הזה. זאת אומרת, זה כמה שהשלום מאיחוד האמירויות הוא גדול, הוא הרי רק פתיחת הסכר. זאת אומרת, יהיה פה הרי דברים הרבה יותר גדולים, יהיה גם את בחריין ועוד מדינות, ואז כבר הפלסטינים ימצאו את עצמם במצוקה. זאת אומרת, השינוי המשקל הזה הוא דבר עצום. ולגבי הסיפור הזה של יוסי דגן, שמו, אנחנו 4 חודשים, באמת, אין פה עיתונאי לדעתי שלא עבר את מסכת בואו לסיור והראו את הציור, והם מבטרים על זה והם מבטרים על זה. במשך 3 חודשים, המתיישבים השמידו את עשו הכל כדי להוריד את הריבונות מפרק היום. ועכשיו שהריבונות ירדה, הוא שטה, אז עכשיו הם מתבאסים על זה. זה התנהגות של שמאלנים. ובסוף,
בשקט בשקט, אם אתה תיסע היום ברחבי יוש, כמו שג'וש עושה כשהוא הולך לאכול שוארמה, אז הוא יראה שבסוף יש חיים בהתיישבות. בונים בשקט, שלא ישמעו אותי דרור רדקס וחבר. לא, בונים, בונים. אבל בונים, בדיוק. זאת אומרת, נתניהו כאילו נתן משהו שהוא בפועל כבר קורה וקיבל... זה באמת, תקראו לזה אם זה היה מכוון או לא מכוון, וואלה, יצא גאון. אני רק רוצה להגיד שהסיפוח לא ירד מהפרק בגלל המתנחלים או בגלל דוד אלחייני או בגלל יוסי דגן. אני מסכים איתך. לא היה אף פעם מסת נפשו של נתניהו, זה היה איזשהו, איזשהו... דיוויד פרידמן אמר לנתניהו, דיוויד פרידמן אמר, מה אתם רוצים מהאמריקאים? כולנו מתנגד, כולכם, כל השמאל מתנגד, עכשיו גם המתנחלים שלכם מתנגדים. איך אני יכול להביא את זה לטראמפ? זה לא זה, זה לא בגלל זה. נתניהו אף פעם לא התכוון באמת לספח, הוא תמיד חיפש תירוץ. זה לא נכון, הוא לא היה נכנס כל כך עמוק. כדי לרדת מהעט, והעובדה בסופו של דבר, הוא לא היה נכנס כל כך עמוק. שלא היה לו זמן יותר נוח. אתה שוכח את הציוץ של יור, שביום ראשון נביא את זה. רגע, עוד מילה אחת. והוא לא עשה את זה, לכן הוא לא יחד יותר מעכשיו. חשוב, שלח לי מישהו הודעה, אני לא יודע מי הוא, אז תודה. שער השבטים הוא אחד השערים של הר הבית. נכון. נכון. וזה שלא ידעתי. לא, אבל זה אמרתי. זה קצת בושה בשבילי ואנחנו נתקן. אבל אני אמרתי שזה שער בתוך העיר העתיקה, זה לא חלק מה... אוקיי, אוקיי. שער של הר הבית. בסדר, עכשיו קודם כל להביא את העניין. אז קודם כל יישר כוח. יפה. תודה לכם רבותיי. בואו נמשיך הלאה. נתניהו הגיב להתפרקות הזו אתמול ואמר, אלה חדשות כלכליות טובות מאוד. זה כבר לא רק מנותק, זה מסוכן. ראש ממשלה בזמן משבר מכחיש שיש משבר. מכחיש את המציאות. רומא בוערת והקיסר מנגן בכינור. אני לא יודע אם יהיו בחירות בנובמבר, אני יודע שיהיה אסון כלכלי בנובמבר. טוב, בדרך כלל כשיש מלחמות, האופוזיציה נכנסת מתחת לאלונקה, כמו שאומרים. אבל פה אנחנו רואים, למרות שיש קורונה ויש משבר כלכלי, אז רק יורים בתוך הנגמש הלאומי, ולא נכנסים מתחת לאלונקה, כמו שאומרים, כמו שאמרנו שאומרים, ויאיר לפיד מדבר כאילו נתניהו מנגן בכינור. נו ברצינות, נו באמת. רבותיי. מה, הוא כל הזמן אמר שנתניהו לא מסוגל לנהל את המשפט שלו וגם לנהל את המדינה. עכשיו נתניהו הוכיח שהוא יכול, וגם יכול, גם לנהל את המשפט, גם לנהל את המדינה, גם לקיים יחסים עם אבו דאבי, וגם לעשות עוד המון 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 דברים. הוא לא מרוצה מהמדיניות שלו, רק מותר לו לא להיות מרוצה מהמדיניות שלו. הכל בסדר, יש דברים, יש באגים, הכל, כולם מסכימים עם זה. אבל להגיד שהוא מנגן בכינור ושהוא, מה, הוא יושב על הכיסא שלו, הוא מרווח על הכיסא שלו, זה שקר. אני לא חושב שיש מישהו שמנהל את המשבר הזה של הקורונה. נתניהו בינתיים, מאז שיש ממשלה, המשבר הזה לא מנוהל. ישראל היא מהמדינות במקום האחרון, בכל פרמטר אפשרי ממדינות המערב, בכל מה שקשור לקורונה. אז להגיד שהוא מנהל את המשבר הזה, הוא לא מנהל את המשבר הזה. תגיד לי, אבל תסתכל על נתוני הכלכלה, אנחנו במצב יחסית ממש טוב. במצב מצוין, בנתוני הכלכלה, אתה פתחת היום את... אתה הסתכלת על התוצר הלאומי? אתה ראית את נתוני הלמ"ס, כמות המובטלים במצב הכי טוב שלנו. אבל תסתכל מה קורה באירופה ובאמריקה, היו מתים שיהיה להם את המצב הזה. על מה אתה מדבר? אתה מדבר פשוט. שאל כל כלכלן היום, חוץ מהכלכלן של ראש הממשלה, שיסביר לך, בדיוק שיסביר לך למה המצב שלנו קטסטרופה. בינתיים אין מי שמנהל את זה, והמשפט שלו עוד לא התחיל. יש בעיה קשה מאוד עם הממשלה הזאת, בבחינה הזאת שהיא מאוד מאוד רחבה. תשימו לב, ודיברנו על זה לדעתי פעם, שיש לך קבינט קורונה מלא אנשים, יש לך ישיבת ממשלה 36 אנשים, יש לך ועדת קורונה. אין מה לעשות, הטיפול עכשיו... הקבינט הקורונה האזרחי, שכחת אותו. קבינט קורונה, ועכשיו גם יש את היוזמה של אמיר פרץ לקבינט קורונה איפכא מסתברא, שכל הצעה שמביאים שיבואו הפוך. שמעו, זה אי אפשר לנהל ככה דברים. אין מה לעשות, כשנתניהו עבד מול ברסי ובעבד, עם מנכ״ל משרד הבריאות, הכל עבד פיקס, הכל עבד מהר. אדוני, הוא הקים את הממשלת חירום לקורונה. בסדר, אבל זה לא עובד, הממשלה הזאת לא עובדת. בא לך כל... אתה מרים לו לפרק את הממשלה, הבנתי. לא, כל דרדק מכחול לבן, אני, נו באמת. עזוב, ג'וש, לא יהיו בחירות. לא, בחייך, כל דרדק מכחול לבן, רוצה כותרת, מביא מי, אני מקבל את הדברים האלה. לא יהיו עכשיו בחירות. כן? לא, מתערב איתי? כן, אני מתערב איתך. על מה? לא, מה שאתה רוצה. חבל, חבל שלא התערבנו על הסיפור. גם אז היית בטוח. אתה מניח תפילין אם אין בחירות. אין בעיה. ואתה מה? נחשוב על משהו, תגיד לי מה שאתה רוצה. והוא לא מניח. לא יודע. אני לא אכיל אותך חזיר, אני לא אכיל אותך חזיר. זה גם לא יקרה. אבל אתה בא להפגנה במוצאי שבת בבלפור. אתה רוצה שיעבדו? לא יודע, יש גם הפגנה של ליקוד. עד אז לא יהיו הפגנות בבלפור, כן. ירד גשם. ואני מחופש לחייזר אבל. עד אז יתחיל לרדת גשם וכל האלה שבאים... נאלי, בבקשה, משבר הכלכלי. משבר הכלכלי. תראה, אני עובדת בעמותה שמתעסקת במשבר הכלכלי. אני יודעת
שיש משבר כלכלי ויש המון המון בגים בכל התוכניות וצריך לנהל את הדבר הזה. אני מסכימה שיש עוד הרבה דברים לעשות, אבל להגיד שנתניהו לא עושה כלום למען הכלכלה זה פשוט שקר וכל כך חוסר הכרת הטוב. זה גם תת רמה בעיניי להגיד כזה דבר. כן, זה חוסר הכרת הטוב. הוא לא עושה כלום. תנו טיעון שאפשר להתעמת איתו, להתווכח איתו. לא, אם הוא נותן הרבה כסף. הוא מנגן בכינור כשהעיר נשרפת. לא, לא, הוא נותן הרבה כסף אז הוא פזרן, הוא לא נותן הרבה כסף אז הוא קטן. לא, תפתחו הכל ושלא יהיו נדבקים ותחלקו את כל הכסף, אבל שלא ירד התוצר. הכל בסדר. פליישמן. א', ממש עצוב לי על השמאל הישראלי שזה מה שנשאר לו. כאילו זה הגיבור שלהם עכשיו, יאיר לפיד, כאילו זה מי שאמור להתמודד מול נתניהו לראשות הממשלה. תמשיכו לזלזל בו. אני ממשיך. די, הוא היחידי שמציב אלטרנטיבה שלטונית. אוקיי, בדיוק. היחידי. על זה הוא מדבר. בדיוק זה שהשמאל הישראלי יגיע למצב שאומר, יאיר לפיד הוא זה שמציב אלטרנטיבה, זה מה שעצוב לי, כי ברור שהאיש הוא פלקט שמאחוריו לא עומד שום דבר, שום חשיבה. לגבי הקורונה, מה שלי הכי מפריע, ואני לא יודע אם זה מנוהל טוב, לא, באמת, אין לי... לא הבנתי, מה אתה אומר, שאין לו חשיבה? הוא לא חכם? לא הבנתי, מה... כן, הוא גם לא חכם. או שאין לו עומק. גם אין לו חשיבה, אפס עומק, כולו סיסמאות, מדלג מיום אחד מעיתון הארץ להפרשות חלה, בהתאם לאן שהרוח נושבת. כאילו, כל הדברים שאומרים על נתניהו, זה יאיר לפיד וזה הגיבור של השמאל כרגע. אתה גם מושחת ברמה הזאת. כן, רק שבנתניהו אי אפשר לקחת את העומק הציוני שלו. זה מה שאני אומר. אי אפשר להשוות... את מה? את העומק? את העומק הציוני, את המהות של שמירה על עם ישראל. יאיר לפיד? ששמירה על ההיסטוריה היהודית. יאיר לפיד פחות ציוני מנתניהו? הוא לא ציוני, הוא סתם. את העומק הציוני, היית אומר משהו אחר, את ה... את החשיבה המדינית, את העומק הציוני. לא, אני כבר לא מדבר על תכונות של חוכמה ויכולת ואינטליגנציה וידע והשכלה. האיש מהצעים 12 בפוליטיקה, אתה יכול להגיד לי דבר אחד משמעותי שהוא עשה חוץ מלרוץ לכנסת? אדוני, עם כל הכבוד, עם כל הכבוד, אף אחד לא משתווה בסוף באמת ברמה המדינית לראש ממשלה שכבר למעלה מעשור בתפקיד. אבל זה אומר שאי אפשר להציב אלטרנטיבה. אני לא מקנה במי שיכנס לומר על של נתניהו. זה עצוב, זה עצוב שזה. ולהמשיך. ולהמשיך להגיד על ביבי שהוא פלקט, אבל... תגיד! התבשרנו על 5,000 נושאים שיצאו מהשדה הזה לשלושת היעדים שאישרנו אותם בקבינט הקורונה, לבולגריה, לקורטיה ולחלקים מסוימים מיוון. כל שבועיים אנחנו נפתח יעדים נוספים. זו ההזדמנות להודות לך, ראש הממשלה, על כך שנתת אור ירוק לפתוח את השמיים ולהחזיר את ענף התעופה לעבודה. טוב, פותחים את השמיים. מה קרה פה לישראלים שהם לא יכולים בלי קצת חול? עכשיו, כולם רוצים לטוס לדובאי. האמת שגם אני רוצה לטוס לדובאי, אבל חשבתי שהמצב הכלכלי קשה, כאילו. עשיתי איזה סקר בטוויטר, כולם רוצים לטוס לדובאי. לא אמרתם שקשה ויש אבטלה וכל... זול. לא הבנתי. חם. לא הבנתי. חם. 54 מעלות, אני רוצה ללכת לדובאי. לא לי דרך להיות לטוסי לדובאי? אני לא לטוס לשום דבר, כי אני בקושי יוצאת מחוץ לארץ, לא בא לי. מה, מבחינה הלכתית? לא רק הלכתית, פשוט אני לא יודעת, חייתי 15 שנה מהחיים שלי בחוץ לארץ, זהו, מיציתי, נראה לי. בפריז. טוב לי פה, כן, טוב לי פה, לא צורה. גדל בפריז, מי יכול עליה? ינון, זה לא עניין... כן, בא עם כל הכיסוי ראש וכל זה, בסוף גרה בפריז. זה לא עניין ציוני בכלל, זה עניין שבסוף המשפחה עושה את אפילו את השיקול הכלכלי. שיצאו לחול, יצאו ליער השחור, שילמו פחות ממה שמשלמים פה 5 ימים באילת. זה בסוף השיקול הכלכלי, ועכשיו לא לוקחים את הסיכון הזה. דרך אגב, זה קסם, כי מטיילים עכשיו בירושלים, ואפילו אתה, צפון בונה שכמוך, נסעת לטייל בארץ ישראל ולא טסת לחול. אני בכלל לא מבין מי האנשים שרוצים... פגעת בי עכשיו, לא נורא, לא נורא. כן. אני לא מבין מי האנשים שרוצים לקחת, כאילו, לנסוע לחול, מוכנים להיות שם בבידוד, מוכנים להיות בבידוד בחזרה. רבה, עשו לחדרה, כאילו, מה? לא, יש עכשיו מדינות ירוקות בלי בידוד. הרעיון זה שלא יהיה בידוד. לא יהיה בידוד. בסדר, אבל לעבור את זה והפחד במסכות וזה. לא, אבל תקשיב מה הולך לקרות. יש מדינות אדומות ויש מדינות ירוקות. עכשיו, הם מרשים למי שנוסע למדינות ירוקות לחזור בלי בידוד. אממה, השכל הישראלי, מה הולך לעשות? לטוס למדינה ירוקה, לעבור למדינה אדומה, ואז לחזור למדינה ירוקה, ואז אין לו בידוד. מתאים לישראלים, כן, לא צריך להבין. רציתי להגיד את זה בדקה. תקתק אותה, אבל אני ממש בעד להישאר בישראל דווקא עכשיו. המצב הכלכלי פה נוראי. אז אם אפשר לפרנס מישהו בחופשה, עדיף לפרנס מישהו בגליל. ג'וש, אתה לא יודע מה קורה, כל המלונות מפוצצים, מפוצצים. אני יודע, אז מה? אפשר למצוא מקום, אפשר לפתוח חול על הירדן, אפשר לפתוח חול על הבניה, אפשר לעשות משהו על החוף. להניע את הכלכלה. אני אומר לך, עדיף לפרנס מישהו בישראל מאשר מישהו באתון, אז נראה לי זה ברור. אבל אנשים לא נוסעים, אל תשכחו, בתקופה הזאת אנחנו תמיד מקבלים את הפרסומים האלה, אז יום סי בנתב"ג, עוד יום סי בנתב"ג, עכשיו דממה ושקט, זה בסדר, זה אומר שכולנו עובדים פחות או יותר עם הראש, ועוד פעם, אני לא בטוח
שיקול ציוני כמו שזה שיקול כלכלי. שזה גם לא הזמן להתחיל עם חופשות בחול ודברים כאלה. וזה אחלה, זה סבבה, זה מצוין. טוב, עוד מישהו רוצה להגיד על זה משהו, על כל העניין הזה? אני רק חייב להגיד שאני שמח שבדובאי, אני רואה כל הזמן בטוויטר מלא ציוצים של אנשים, תבואו. ובאמת, כאילו, זה דבר מדהים. הרי הימין לא שונא את הערבים. כן, יש בשוליים כל מיני דברים, בגלל המלחמה והפיגועים וכל הדבר הזה והאסונות שעברנו. אבל כאילו, בסך הכל, שאתה רואה שיש ערבים שהם אוהבים את הישראלים, רוצים שהם יבואו, זה עושה כיף, עושה הלם, טובה. הלם, לא, לא הלם. יש ערבים טובים. לא, זה לא... לא יאמן. ערבים טובים זה ערבים שרוצים לעשות את השלום אמיתי. לא ערבים שאתה נותן להם נשק ואדמה ורוצחים. קיבלת תזכור את הערב, מה זאת אומרת? קיבלת תזכור את הערב לבן אדם שבא עם סכין. אבל זה להראות לך. יהודה, בוא נחכה, נראה שזה לא רקע רומנטי או משהו. מציאץ. באוקרה, ניסנקורן, מנדלבליט וראש מחש יודיעו מחר על רפורמה במחש. תשמע, אני אגיד לך כמה דברים. קודם כל, כל הדבר הזה מטרתו לסכל את אמיר אוחנה, זאת האמת. כן, ברור. אמיר אוחנה היה לו רעיון לעשות רפורמה במחש, להקים ועדת חקירה נגד מחש, כי המחלקה שם מתנהלת... מה נגד? בעד? בעד. שתבדוק כדי נעלות מחש. המחלקה לחקירות שוטרים לא מתנהלת. נקודה. אין חקירות נגד בכירים. הוגשו תוך בשנה, בחצי שנה 24 כתבי אישום, שזה בדיחה. אתה היית במחש? נכון. אוקיי. נכון, הייתי שנה במחש, התמחיתי שם. המחלקה לא מתנהלת כמו שצריך, לא צריך להיות גאון גדול בשביל להבין את זה. וואלה, זה ההתרשמות האישית שלך גם. ועכשיו, חד משמעית, עכשיו ניסנקורן מנסה לסכל ניסיון של אמיר אוחנה להקים ועדת חקירה, לבדוק מה קורה במחש. שזה ניסיון טוב היה של אמיר אוחנה לדעתך? לא, זה קשה, כי בג"ץ פסל את הרעיון. למה? כי זה היה ערב בחירות, ואי אפשר לכנס ועדת חקירה. ולמה לא לעשות את זה עכשיו? שאלה טובה. שאלה טובה. ניסנקורן רואה בזה פגיעה בשומרי הסף, מערכת שלטון החוק וכו' וכו', אבל דבר אחד ברור, צריך רפורמה במחש. אבל הרפורמה הזאת היא לא התשובה. כי אני אומר לך מידע אישי, הרפורמה הזאת היא אולי גובשה בימים האחרונים, ואני לא סומך את ידי עליה. אתה סומך על ניסנקורן? כן. תראה, מה שניסנקורן מנסה לעשות פה בסופו של דבר זה לפייס את הצ'יטה. אוקיי, לפייס את הנמר. אני אשמור עליכם, אני אלטף אתכם, ואתם תשכחו מהממד החמישי. סיקור חיובי הוא עושה. כן, הוא עושה להם פשוט, זה אפילו סיקור חיובי, זה תרומה פוליטית שהיא שוחד לכל דבר לפקידים האלה. אני לא אתעסק איתכם, אני אפאר אתכם, אני אנגן עליכם בניגוד לכל עיקרון של הפרדת רשויות במדינה דמוקרטית. אני יושב ראש ועד העובדים שלכם, ונשים בצד את הממד החמישי, שכולל חצי מהאנשים שנמצאים בכל הממד הזה. מה קשור הממד החמישי עכשיו, פליישי? עכשיו, נחקר? איפה זה נחקר? אז אני אגיד לך איפה זה נחקר, פשוט זה נהיה יותר... למה לא במשטרה? שאלה טובה, המשטרה זרקה את הכוח אדמה, זה טוב, אבל מיודע לדבר על זה. במשפט, אני אגיד לכם שבמחש יש תופעה מדהימה, כל תיק שמגיע על שוטר שהרביץ לחרדי, איכשהו נעלם. אף פעם לא שמענו על שוטרים שהרביצו לחרדים, ופתאום שמעת אחר כך שושה. זה לא רק חרדים, זה גם חרדים, גם ערבים. זה פלא פלאים, שדיברתי פעם עם אנשי מחש על הדבר הזה, בין הפלאים אף אחד לא מצליח להסביר את זה. אם אין לך תיעוד של האגרוף שנתן השוטר, אל תבוא למחש. בסדר. אוקיי. טוב, רבותיי, בואו נצא להפסקת פרסומות. תכף נחזור, יש עוד כמה עניינים. הייתה הפגנה נגד היהודים באים, היה שם אופיר לוי, היה מרגש, ואנחנו נראה משם תמונות, תהיו איתנו. סבבה? סבבה. זה נור. תשע עד עשר, ובואו נתקדם. בהפגנה בירושלים נגד תוכנית היהודים באים בכאן 11, תוכנית ששמה ללאג ולכלס את קודשי ישראל, והרבה מאוד אנשים, איזה 1,500 אנשים הגיעו להפגנה, הבנתי שהיה מצמרר, היה מאוד מרגש. מדינה במחאה. לא יודע, זה דבר יפה, שאנשים עומדים על הזכויות שלהם. ברור שאם זה היה פגיעה בקודשי המוסלמים, פה היו נשחטים אנשים, כן? אבל זה שהיהודים חשוב להם, זה היהודים באים, היהודים באו. טוב,
אני אכיס אותך, אני חושבת, זה פשול, פשוט, יש מושג כזה ביהדות, לא להכיל את הסתרה אחרה. ואני חושבת שפה נתנו במה ונתנו נפח לתופעה שהיא לא קיימת. זאת אומרת, מי היה מכיר את היהודים באים, חוץ מכמה צופים של כאן 11? לא, יש לזה הרבה צפיות ברשת. בסדר, ברשת. אז בסדר, אז אני עוד פעם, אני אומרת, זה כמו נשות הכותל, בסדר? ככל שאתה מדבר עליהם יותר, לא להכיל את הטרול. כן, אתה מתנגד אליהם יותר, אתה עושה אליהם יותר רעש, זה פשוט לא עובד, זה לא נכון. אותי מרגש לשמוע את עופר לוי, וזה מחזיר אותי לאווירה של הסליחות סוף סוף, שעוד מעט אנחנו נכנסים אליהם, אבל מעבר לזה, אני חושבת שפשוט חבל לתת להם כל כך הרבה במה. יש גם ג'וש, דיברנו על זה קצת לפני השידור, יש משהו מוזר מאוד בהפגנה הזאת, בואו, כאילו, אכלנו כבר פרובוקציות קשות יותר, ארץ נהדרת מחכת הרב עובדיה, שמה לנפתלי בנט כאלה תפילין בצורה קשה, זאת אומרת, עברנו כבר פרובוקציות קשות יותר. אני כן מבין את הטענה של המפגינים, שאיכשהו כל התוכניות האלה משום מה, כן. תמיד צוחקות על היהדות, ואף לא פעם לא צוחקות על המוסלמים, ואף פעם לא על הנוצרים, וכל מיני דברים כאלה. אני לא, לא יודע, כאילו, זה נחמד, וכל הכבוד שאנשים יצאו, משהו טיפה, טיפה מוזר וחשוד לי. זהו. לא, מה שיהודה אומר, יש בזה סוד מאוד מאוד עמוק. אוקיי. אחלה, יהודים באים וחופש ביטוי והכל. בוא לא נעבוד על עצמנו שיש סטירה בישראל או בכלל במערב. סטירה צריכה לצחוק על הכל, בכל מקום, בכל הזמן. תכף דוגמה אחת. אתה יודע שיש שני פרקים של סדרת האנימציה סאוט פארק מארצות הברית שאסורים לשידור בישראל בגלל שמוחמד מופיע שם מצונזר. וטטיאנה סוסקין שישבה 3 שנים בכלא כי היא זה לצייר זה של מוחמד. אז אל תעבדו עלינו שאתם עושים סטירה כי אתם לא עושים סטירה, וההוכחה הכי טובה לזה, שאתם עושים רק מה שקל, כי זה באמת הכי קל. היום אברי גלעד אמר זה משהו בתוכנית שלו, וישר החבר'ה, השחקנים של היהודים באים, נעלבו והוציאו התנצלות. מי שלא יודע לצחוק על עצמו, אל תמכור לי, אתה עושה את זה בשביל הפרובוקציה, והם אמרו בתחילת העונה הזו, דרך אגב, אנחנו באנו להילחם. זה משפט שלנו, זה משפט שלהם מתחילת העונה הזו. וואלה. טוב, תקשיב, יש עוד משהו שצריך להגיד, שבתחילת, בעונות הקודמות, היה סוג של צנזורה של כאן 11, של רשות השידור על התוכנית הזאת, ומאז שזה עבר לכאן 11, זה ירד. זה הכסף הציבורי, הסיפור הוא הכסף הציבורי. נכון, בדיוק, זה נכון. תחשבו שזה לא פעם ראשונה שרוצים להוריד את קלמן וזה מהכסף שלנו. בסדר, יהודה, אבל זה... זה עלינו. זה מהכסף שלי. בסדר, זה עלינו. בוא נעשה אנחנו, בוא אנחנו הימין נעשה סטירה שתקבל כסף סיפור. בסדר, אחלה. אבל הבעיה היא... לא, זה ממש לא תירוץ. בסדר, זה סבבה, זה מה שצריך לעשות. לא, אבל דבר על שיקול הדעת. אבל שיקול הדעת, שמהכסף שלי צריך לקבל את הדברים האלה. ועוד פעם, הערוץ הזה לא בדיוק מראה סימנים של כלל ישראליות. להפך, אני בטוח שקובלנץ רואה, כולל את הדיון הזה, והוא מבסוט. מבסוט, הנה מדברים עלינו, הוא שם עלינו פס, לא רואה אותנו, זה לא מעניין אותו, בברנג'ה מוכרים לו כפיים, וזה מה שחשוב לו. מרגיש לי שלא תגיש פטריוטים בערוץ אחד יותר. ג'וש, אתה רוצה להתנצל בשם המחנה שאתה מייצג? בהחלט לא. קודם כל, אני שמח שאתה מאוד בעד חופש המחאה, וכמה שאתה שמח לראות שאנשים עומדים על הזכויות שלהם, זה מאוד מרגש אותי. אני גם בעד זכות חופש המחאה של השמאל. כל הכבוד. אני רק אמרתי שאני נגד אלימות. הדבר השני, בוודאי יש מקום לסתירה בערוץ ציבורי, ובוודאי יש מקום לסתירה על כולם. המקום, התוכנית צוחקת, תוכנית שהיא מעולה, אגב, וממליץ מאוד לצפות בה, וטוב מאוד שמרימים לה בהפגנות האלה. לא ראיתי את זה. כמו שאמרה פוללי. מודה שגם אני. אבל אני אומר לך, תוכנית שם גם על שמאל, גם על בן גוריון, גם על גולדמי, על כל הקצוות. עכשיו, אם קשה לכם... אבל יש אמונה של אנשים, נו. אם קשה לכם עם סתירה, כמו שאיתמר אמר, בבקשה, יש ערוץ נהדר, ערוץ 20, תרימו סתירה למוסלמים, תרימו סתירה ליהדות. אגב, אני רק אתן לך פרט לגבי הסתירה בשידור הציבורי. היה מערכון אחד שצונזר בשידור הציבורי, הסתירה עליו. זה היה מערכון על אישה יהודיה שמתחתנת עם מוסלמי, והוא דופק למכות או משהו כזה. היחיד! תקשיב, היה פה תוכנית מהדורת השבט, נכון? גם זה היה אגב בתאגיד. מה זה קשור? אוקיי, טוב, בואו נמשיך. זה קשה, וזה הדרום שבוער. מה שמדהים, אני שמעתי בחדשות היום שבלוני תבערה נחתו היום. מי רוצה לנחש איפה? בירושלים. לא. באר שבע. לא. תל אביב. לא. נרניה. אני אתן לכם רמז, זה קשור למי שביצע את ה... חפת שקמים? צדק פואטי. ככה קוראים לזה. כן, חוות שקלים נחתו היום בלוני... מה צדק פואטי? שאני אשרף שם מסדות? איזה מין צדק זה? מה? לא, נו, באמת. זה סתירה, קוראים לזה סתירה צמנית. סתירה ימנית, זה מה שעשיתי עכשיו. סתירה ימנית. לא, הוא מגיש לסתירה. אם זה בסתירה, אני מסכים, אין בעיה. טוב, רבותיי, הדרום בוער, מה עושים?
מאשימים את גנץ, מה עושים? קדימה, הוא שר הביטחון, יש לכם זמן. זה לא הם, גנץ ואשכנזי, שהבטיחו שלוש מערכות בחירות, שאצלם לא יהיה פרוטקשן, ואצלם לא יהיה בלונים, ואצלם לא יהיה... הבעיה, יש בעיה מרכזית. יש בעיה מרכזית אחת. יש ראש ממשלה, שהוא הכתובת לכל מה שקורה. לכל מה שקורה, לכל מה ש... אני לא דובר שכחול לבן. אתה לא עונה לי. אני לא דובר, לא בתור... למה אתה לא שואל איפה ראש הממשלה שהבטיח לשנות את המצב בדרום, בינתיים כל הבעיות אצלו. אם הם לא פקטור, למה היה כל כך נורא חשוב לעדכן אותם בשלום עם האמירויות, שכולם מזדעקים על זה שלא עדכנו אותם? אני לא אמרתי שהם לא פקטור. אם לא פקטור, אז הם לא פקטור לא בזה, ולא בזה, זאת אומרת, בוא נסגור לכל הבעיות הקורונה. למה? שר הביטחון הוא לא פקטור? כתובת אחת לבעיות הביטחוניות. נפתלי בנט, שהוא היה שר ביטחון, הוא התייצב, הוא הלך לאשקלון ואמר, האחריות עליי. תפסיקו להתחמק מהאחריות של ראש הממשלה. למה אתם לא פונים אליו בטענות? גם, אבל... מעל עשור הוא בתפקיד. תפסיקו לזכות, להטיל את האשמה על אחרים, תתחילו לשלוט, אני לא מבין מה הבעיה. לא יודע, אני במקרה של עזה סומך, כמו שאני כל הזמן אומר, במקרה של עזה סומך עליו בעיניים עצומות לחלוטין על נתניהו. ומה אתה לא סומך עליו, איתמר? בהמון המון דברים, מערכת המשפט, ריבונות, על ריבונות, בסדר, אתה יודע, אני מבין מה אני מקבל, הוא לא מושלם, יש לו חולשות, יש לו זה, אני לא רואה פוליטיקאים כזה, אבל אנחנו, תראה, זה לא הרי צירוף מקרים שפתאום התחילו שוב עם הדבר הזה, מעבר לזה שהרוח המערבית עכשיו באדם. כן, בסוף אנחנו חלק ממשחק גדול מאוד מאוד מאוד. חתמת על הסכם עם האמירויות, אתה תקבל בלונים בעזה, ואתה לא יכול להרשות לעצמך להיגרר אחרי מה שהם והאיראנים רוצים. הדבר היחיד שמפריע לי... כמו חיזבאללה, אתה אומר כן, בצפון. כן, בדיוק, אתה צריך להיות שקול מאוד. מה שמפריע לי, כן, אולי... בזה אני קצת מתחבר לג'וש, מאוד מפריע לי שפוליטיקאים לא מסוגלים לבוא ולהגיד את האמת הזאת. חבר'ה, אני יודע, קשה... אנחנו נצטרך לחשוק שפתיים וימים קשים, ואנחנו לא נפתור את זה ביום ויומיים, ואנחנו לא ניכנס מחר בדיוק למבצע בעזה על כל בלון, וזה קצת מבאס לכל הפוליטיקאים עם כל הבלה בלה בלה, במקום פשוט לבוא להגיד את האמת. אני כן רוצה להתחבר למשהו אחד, סליחה שאני אומר. בעניינים ביטחוניים, אני סומך לראש הממשלה. נקודה. שכוח. לא, אני רק רוצה להגיד שדווקא לי מפריע שפוליטיקאים כן מתייצבים ואומרים, הוא אחראי. מקים על הקפה, על החזה של השני, כאשר שהם היו. זה לא רק פוליטיקאים, זה בכלל כל השיח מתנהל, שהם אשמים, אלה אומרים שאלה אשמים, ואלה אומרים שאלה אשמים. אני אומרת שגם כשבנט היה שם, אז גם שם היו בלוני תבערה. כל השרי ביטחון בשנים האחרונות שניסו להתמודד עם הבעיה הזאת של הבלוני תבערה. השימוש בסמלים מיניים ובביזוי מיני הוא דוחה ואין לו מקום, ייתכן בחלקו הוא עולה כדי החוק למניעת הטרדה מינית ואולי נשמע את היועצת המשפטית. אבל למה הם שתקו עכשיו, תמר? אף אחד לא שתק ולא שותק. לא דיו... היחידים שהתעוררו עכשיו והיחידים שעושים בזה שימוש ציני ופוליטי זה אתם. טוב, היה היום דיון בכנסת על הסיפור של כל הביזוי הביני שעשו לשרה נתניהו. לא יודע, דשנו, אמרנו, חפרנו על הצביעות של השמאל, על זה ש... תמר זנדברג כן אמרה, אבל לקח להם קצת זמן. לקח להם קצת זמן עד שהעסק התעורר. בואי, תמר, זה לא שפה נעמדו על הבריקדות כמו שאנחנו מכירים את הפמיניסטים. זה לא רק שלא נעמדו על הבריקדות, הם האשימו את שרה נתניהו בביזוי הנאנסות, כי היא אמרה שהיא הרגישה כאילו שאונסים אותה, בסדר? עם הטוויט הזה, הציוץ הזה, הדוחה שהתפרסם. וכולם נתנפלו עליה, איך את מעיזה להשוות את עצמך למישהי שנאנסה. אז כן, אני ממש מחה על מה שתמר זנדברג אמרה. ואני מקווה שהם כאילו שסוף סוף ישימו כאילו שארגוני אנשים גם כשמדובר בשרה נתניהו יתחילו להזיז את עצמם. תראה, לא נעים לדבר על שרה נתניהו כי אני מפחד פה להגיד דברים שאני מצטער עליהם. תראה, אני באמת, כי אני לא יודע אם לרחם עליה, אתם אומרים אל תדברו עליה, כן תדברו עליה. אני אגיד לך משהו אחד, משהו שמאוד הפריע לי בראיון שהיא אמרה. שהיא אמרה שהיא מרגישה שהיא אישה מוכה והילדים שלהם ילדים מוכים. השרה נתניהו היא לא איש עמוקה. יש נשים שבאמת סובלות מהלימוד, וכשהיא משווה את עצמה לאותן נשים מסכנות, אז היא בעצם מוזילה את הנשים שבאמת סובלות ממצב קשה בבית. עם כל הכבוד, את אשת ראש ממשלה, את מוגנת כל היום בהבטחה הכי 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 מחמירה שיש, את לא איש עמוקה. השימוש המניפולטיבי בביטוי הזה הוא ממש מבזה. סליחה שאני אומר את זה, אבל זה המצב. אוקיי, טוב. עוד מישהו רוצה להתייחס לנושא? לא נשווה כבר שום דבר לשום דבר. שמה? הפלסטינאים יגידו שזה אפרטהייד, אנחנו נגיד לא, זה לא יכול להיות אפרטהייד. כאילו... לא, אבל היא לא אישה מוכה. היא לא איש בסדר, אבל אתה מבין מצוין מה זה אומר. אישה מוכה, יש את ההכאה ויש את התחושה הפנימית, שאתה בן אדם שמבזים אותו, שמשפילים אותו. כן, זה גם התחושה של אישה מוכה. אז תגידי, אני מרגישה שמשפילים אותי, אבל את לא אישה מוכה. טוב, בסדר. גברתי, עם כל הכבוד, זה לא את. בסדר, אני לא חושבת... זה רגישות לסמנטיקה.
רומנטיקה מאדם שכל יום בעיתון שלו כותבים על נאצים, כאילו, להוזיל את השואה. מה זה קשור? אני אומר, בוא נפסיק. תתמודד עם שרה נתניהו, מה שהיא אמרה. אתה צריך לבחור אם מותר לדבר חופשי ומה שאתה רוצה, או מותר לדבר חופשי ומה שאתה רוצה, רק שזה נוח לך. לא, ממש. אוקיי, לי אין בעיה עם זה שעיתון הארץ מדבר, זה מגעיל אותי, ואין דבר יותר בזוי מלהשוות יהודים לנאצים. אבל אם מותר לך להגיד נאצים, ולקרוא למצביעי ימין אישה מוכה, כי הם חוזרים לנתניהו, מותר גם לשרה נתניהו להגיד אישה מוכה. לא איזה משפט צריך אור כזה דק. או, היא אמרה אישה מוכה, או, זה מבזה נשים מוכות. אמרה אישה מוכה, הביאה דוגמה. לא קרה שום דבר, גם הדוגמה על האונס, אני לא אוהב אותה. אבל שחררו, תנו לאנשים לדבר. לא, זה לא דוגמה על האונס. את ראש ממשלה, את אשת ראש ממשלה. את אמורה אחר כך לבוא, להסתכל בעיניים שבאותן מקלטים, את משרה אותה אליה. אתה כלי תקשורת. זאת את? אתה כלי תקשורת, אתה כותב את זה בעיתון. אני לא כותב על שום דבר. חופש ביטוי, איתמר. בדיוק. חופש ביטוי. בדיוק. אבל את אשת ראש ממשלה, את תשמע. מי צייץ? רביב דרוקר צייץ ברשות, איך זה, רמי זה... מנהל. רשות מקרקעי. רשות מקרקעי ישראל. מבהירים שליאת בן ארי יכולה להזכיר את הווילה בראש העין. לתשומת לב בן דרור ימיני, אראל סגל ושאר השרלטנים, שפתאום מתעניינים מאוד ב... דיני תכנון ובנייה. בכלל, כל הקטע שהשופרות... רגע, שנייה, זה עובדתית לא נכון. כן. זה עובדתית לא נכון. רשות מקרקעי ישראל הוציאה להראל תגובה לפני שבוע שסותרת את מה שרביב דרוקר כתב היום, והגיע אליו דרך יועץ תקשורת חיצוני שהם לקחו. אוקיי, אז קודם שיסתגרו על הדעות שלהם לפני שהם מאכילים את שופר הבית. לא לדבר על הדברים שהראל סגל מביא שסותרים את זה בתוך התקנון ובתוך ההנחיות. כן, טוב, גם הבן אדם שטען שנתניהו מכר צוללות למורסי ב-2013, וזה מה שהיה כתוב לו בשידור, אולי כדאי קצת, אתה יודע. בינתיים פרשת הצוללות, איתמר, היא מסתמנת כאחת מפרשות השחיתות במערכת הביטחונית החמורה ביותר שהייתה פה. בגלל זה כתבי האישום של רבים? כמה כתבי אישום בפרשה הזאת? אנחנו נחכה. אם יגישו שם כתבי אישום, מה אז אתה תעשה? אז בוא נראה שישו שם. למה לא מגישים? הרי יגישו שם. אז למה לא מגישים? אני אגיד לך למה. כי זה הררי חומרים, באמת הררי חומרים. אז איך הגישו את תיק 4000 כל כך מהר? אוקיי? זה אמיתי. רגע. אז איך הגישו את תיק 4000 כל כך מהר? זה גם הררי חומרים. אתם מפספסים את הנקודה, איתמר. החבר'ה האלה, דרוקר וחבריו, פתחו מהדורות עם גלידות פיסטוק. במשך... איזה קשקושים. איזה קשקושים, באמת. איזה שטויות הם לא פתחו את המהדורות שלהם. אתה יודע שזה לא נכון. אבל עכשיו... מה לא נכון? מה לא נכון? אתה יודע שזה לא נכון. לא פתחו את המהדורות. אתה יודע טוב מאוד שהסיפור פה... אני בשוק. זה לא מה שאמר פה דרוקר, אלא זה הרדיפה והצייד שמתנהל כאן כנגד מישהי, שרק בגלל שהיא הקובעת של ראש הממשלה. רגע, והרדיפה אחרי ביבי, והרדיפה אחרי ביבי זה לא בגלל שהעובדה שבתובעת מסתובבת עם האבטחים. המהדורות שישי שלהם, המהדורות שישי של ערוץ 13 רעיון, שיר הרבן, 13 דקות, נרות נשמה, שמפניות פריזות, פיסטוקים מפה ועד הודעה חלשה. אגב, זה, רק מזכיר לך, שאותן נרות נשמה הם אלה שהובילו להרשעה של אשת ראש הממשלה. עכשיו, עם כל הכבוד, עכשיו, אתה יכול לצקצק לדעת מחר. אז בבקשה, גם זה יביא להרשעה של יד בן ארי. עכשיו, עם כל הכבוד, אם ליד בן ארי עשתה טעות, פיצלה את הבית שיעמידו אותה לדין. אבל למה אתם לא מדברים, למה אתם לא מדברים על הרדיפה ועל מה שקורה לה, שהיא צריכה להסתובב עם מהפתחים? אתה מדבר על רדיפה? אתה מדבר על רדיפה? רק בגלל שהיא אמרה לך ראש הממשלה. אתה לא מתבייש לדבר על רדיפה, תגיד לי? על מה שעושים עם נתניהו? לא נזכר גם שמדובר בפקידה שהגיע לבית המשפט לפני שבועיים בתיק נתניהו, ופתאום עורכי דין אומרים לבית המשפט, תקשיבו, האישה הזאת לא העבירה לנו את החומר ראיות, לא רק לא העבירה, אלימה, והיא אמרה לבית המשפט, לא יודעת על מה מדובר. אז היא אמרה, אז הם אמרו. מי מותם אמרו? ואיפה איתך להבין מה סדר משפט? היא כולה פרקליטה. המשטרה פגשתי שאלה. מה אמרו על השאלה נכון? המשטרה, המשטרה. אני לא מתעסק בכלל. זה פתאום הם מדברים על רדיפה. רדיפה, שמעתם את זה? על רדיפה הם מדברים. הם מדברים על רדיפה. האנשים שדיברו על גלידות פיסטר. האישה הזו נרדפת. איזה חוסר מודעות. איזה חוסר מודעות. שלום, תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. ציר בצהל. סליחה, חברים יקרים. מי שעדיין לא יודע מי אני ברוך אבא של עמי. בעצרת הזאת לא יקראו מוות לערבים. מי שלא מוצא חן בעיניו שילך מפה. חד וחלק, פה לא קוראים מוות לערבים. עד משמעי.
יפה. אני אהבתי את זה מאוד. אני חושב שהוא יצא גבר, אני חושב שהוא דיבר על העניין, אני חושב שכל הקטע של צועקים פה מוות לערבים הוא לא לגיטימי, זה כמו שחלילה שצועקים מוות ליהודים. בטח שיש לנו גם חברים ערבים, חבר'ה. אוהבים אותנו במפרץ, מה זה כל מוות אנחנו לערבים? אנחנו אוהבים אותם גם. אבל שאיתמר בן גביר לא פה הערב, היה מעניין אותי לשמוע מה הוא אומר על העניין. לא, מה שמעצבן אותי שזה מפתיע. כאילו, מה מפתיע פה? שיש את הקריאה הזאת. אז כן, יש לפעמים הספסוף שהוא מעצבן ושהוא הורס את כל חלקה טובה בכל, בכל מחאות הימין. אז טוב מאוד שברוך בן יגאל שיש לו ממש עכשיו, שיש לו איזה עמוד שדרה וגם איזה מעמד עכשיו, עשה את הדבר הזה. אני מאוד מקווה שזה יגיע לאוזניים הנכונות ושנפסיק לשמוע את הקריאות המאוד מאוד מעטות, אבל המעצבנות נורא והחמורות נורא של נגד ערבים. אני יכול משהו במהות להגיד על הסיפור של ההריסה של הבית? שהוא פשוט ממש מפריע לי, ואני רוצה לדבר עליו בשום מקום. תראה, כל הדיון על ההריסה של הבית, זה הריסה של בית, יכול להיות שהוא עושה את זה, יכול להיות שלא, של בן אדם שלא הורשע עדיין. בדיוק. אוקיי, לכל בן אדם בעולם, לא משנה גם המחבל של משפחת פוגל שיסטרף וימות בגיהנום. עד הרגע שהבן אדם הזה לא הורשע בבית משפט, אתה לא יכול להרוס לו את הבית, אתה לא יכול, נגיד, מותר לגרש את המשפחה שלו עוד 10 שנים יהיה חוק הזה, אתה לא מגרש את המשפחה שלו, והקלות שבה אנחנו, אתה יודע, הימין, אוקיי, אני אקח את זה על הימין, מוכן לוותר ככה על חזקת החפות ולא משנה על מי, היא מטרידה מאוד, כי בסוף זה באמת נכון. ויתרת על חזקת החפות למישהו אחד, גם אם הוא מחבל פלסטיני, אתה תוותר לכולם בסוף. אבל אני רק רוצה להגיד שזה לא היה נימוק של בית המשפט. נכון, נכון, בלי קשר. לצערי הרב, לא... לצערי זה לא היה נימוק. איתמר מתפרט את זה פתוחה, אני מסכים איתו ב-100%. ב-100% אי אפשר להרוס בית של אדם שלא הורשע, אגב, לגבי הבחור הזה שמואשם ברצח של הבן של ברוך, עמית בן יגאל, הוא טוען אפילו שהוא לא עשה את זה. וישר, והולכים להרוס את הבית. לצערי הרב, שופטי העליון, הם במצב, הם קיבלו עמדה של המדינה, שתבינו, שמתיר למדינה להרוס בית של אדם, אפילו אם לא הוגש נגדו, אפילו עוד כתב אישום, אפילו אם הוא רק חשוד. אז למה אתם עושים את המוות לנתניהו אם הוא חף מפשע? אני אומר לך, גם לנתניהו יש חזקת החפות. חד משמעית. אבל זה לא מה שקורה בתקשורת. אני לא יודע מה קורה בתקשורת. אני לא יודע מה קורה בתקשורת. אני אומר לך מה קורה. אני אספר לך מה קורה בתקשורת. אני אומר לך מה קורה אצלי, ומה קורה גם בעיתון שלי. לנתניהו יש את חזקת החפות באופן מוחלט ביותר. הטענה היחידה היא שהוא לא יכול לנהל... עשיתי. הוא לא יכול לנהל... אגב, אם אתה רוצה לדבר חזקת החפות, דבר מה עשה העיתון שלך לאולמרט, אוקיי? אם כבר חזקת החפות. אז אני אומר לך, גם לנתניהו יש את חזקת החפות עד שהוא יורשע. נקודה. אם יורשה. אתה רוצה להגיד? אם יורשה. לא, אין לי מה, לא ניגר לי ויכוח. לא, אתה היית פה ציני, וצחק. לא הייתי ציני, השתדלת לי לפלוע את הצחוק. לא, אנחנו רואים מה קורה, בסדר, טוב, מה, אתה לא מודע למה שקורה בתקשורת נגד נתניהו? כן, לא מודע אצלך. מצייץ. דמיינו את התמונה הבאה, חבר הכנסת מהליכוד עולה למסיבת שחרור למרצח יונה אברושמי, נאומים, חיבוקים, נשיקות, אחר כך מעלה לרשת התמונות שידעו שהוא נתן כבוד לרוצח, מטורף, לא, אז אחמד טיבי במסיבת שחרור של מחבלים, אמנם, אבל חבר'ה, תראו לנו את התמונה עם עיניים של אימא, כפרות, כן? בואו, תראו לנו גם את התמונה שנראה איתי, או, אמנם מ-2011, אבל עדיין, מה, טוב, לא, ברוב שהתלהבתי מאז שירות התמונות, לא גמרתי, אבל הבנו את הרעיון. טיבי מחובק פה עם מחבלים, לא רק בלד, זאת אומרת, ישי פרידמן, שעושה באמת עבודת קודש בעניין הזה, איש רק כוח ישי, ומעלה כל הזמן תמונות של בלד שנותנים, זה לא יאמן, כן? תעודות הוקרה למחבלים. אחמד טיבי, אחמד טיבי מתחבק עם מחבלים ששוחררו בהכלא. ג'וש, אתה רוצה להתנצל בשם המחנה שאתה מייצג פה? בהחלט לא. מה אתה רוצה שאני אגיד על זה? ברור שאין מקום מתחבק עם אדם שרצח אנשים או שקשור בטרור, אין מקום לזה. אתה יודע למה הוא עושה את זה? באמת, אתה יודע למה אחמד טיבי עושה את זה? כי הוא יכול. לא, כי הוא מאמין שזה מה שצריך לעשות. להרוג יהודים. אני לא מאמין שאתה אומר. לתמוך ברצח... תסביר, תן לי הסבר אחר. תן לי אז הסבר אחר. שאתה אומר את זה. לתמוך ברצח יהודים. הוא גם אומר את זה? אני לא מעלה על הדעת. רק שנייה, מה זאת אומרת? אז מה המשמעות של החיבור? אז מה המשמעות של החיבור? תן לי הסבר. סליחה. סליחה, עזוב, תן לו. אני לא רוצה, אני לא רוצה... לא, לא, לא. אני מפחד לחטוף... זכות הדיבור שלך, ג'וש. אני מפחד אבל בוא נגיד ויש מחבלים יהודים, יכול להיות שיש מחבלים יהודים, יכול להיות שגם הם מתקבלים בחיבוק על ידי מפלגות ימין. ג'וש, יכול להיות? ג'וש, באולפן הזה ישב בן אדם שאני רואה אותו כמחבל יהודי שהצית כנסייה. ישב כאן באולפן, במקום שאני עובד בו ונותן לי כסף. כולנו. אז לא, אני לא מדבר עליו. לא, אז זה ההבדל.
כי אם אתה רוצה להוקיע משהו, אז אתה מוקיע אותו. כן, נתן זון. נו. נתן זון, היה חלק מחבר צוות המסע ומתן של הבית היהודי. עליי אתה מסתכל, אני... אדוני, למה אתם לא מגנים את זה? מה, עליי תסתכל על דברים? הבן אדם, אני כותב בניגוד. זה לא מגונה בעיניכם, למה אתה לא מגנה? אבל על מה אתה מדבר? משהו שקרה לפני 30 שנה. אז אחרי 30 שנה מותר? אז אתם עד היום צועקים עליי לחלד שחטפה את זה מטוס ב-50-40 שנה. אבל זה אתה לא אומר ב-50 שנה. אבל נתן זה בסדר מכנך? תחפש דברים שאני כתבתי, ואני כותב עוד פעם ועוד פעם. בסדר, אני אומר לך. שהדבר הכי גרוע שקרה. מה אתה אומר על נתן זון? שקרה לימין, הנה, אני עונה לך, כן? זה החנינה למחתרת היהודית שהייתה בושה וכלימה וחרפה, שאחרי זה שילמנו עליה גם את הטיעון של נערה גבוהה, כי מה נערה גבוהות באו ואמרו? הם אמרו, אתם הלכתם ופוצצתם רגליים של ערבים, עכשיו כשאנחנו עושים קצת גרפיטי, אני אומר את זה לגבותינו, כן? זה לא זה. אבל, אני רק שואל אותך שאלה אחת, תן לי הסבר אחר, אני מוכן לשמוע. למה הוא עושה את זה אם הוא לא מעלה? א', אני לא נכנס לנבחן נפשו של אחמד טיבי, אבל אני לא מעלה על דעתי שאחמד טיבי תומך בלרצוח יהודי. חד משמעית לא. ברשותכם חברים, הסיפור הגדול הוא בג"ץ, כשזה מגיע למערכת הבחירות, כשזה עובר את ועדת הבחירות שהפכה להיות סטמפה, זה מגיע לבג"ץ ובג"ץ אומר, לא נכון, אין בעיה. לא, אין בעיה. אני אגיד לך מה הסיפור הגדול. בג"ץ הוא מבצע את הרוח הכללית בציבור, בתקשורת, באליטה. והסיפור הגדול הוא שזה מתקבל ועובר בשקט, שישי פרידמן מצייץ את זה כל היום, וזה עובר בשקט. דיברנו פה על חזקת החפות, נכון? נו. העובדה שפוסלים מפלגות, כולל בן ארי, וכולל בלד, וכולל כל מיני קיצונים, זו בעיה. לא משנה, אני נותן דעות. מה אתה לא משנה? זה העניין. אין מקום לפסול אדם לפני שהוא הורשע בדין. אבל זה בדיוק הסיפור. זה לא בדיוק הסיפור. זה בדיוק הסיפור. אדוני, עם כל הכבוד. אחרי ההפסקה האחרונה שלנו, אני רק אגיד לכם שמאיר אינדור כותב לי שאנחנו טועים פה באולפן לגבי הריסת הבית. לא מחכים להרשעה, כי א', אחרי זמן הבג"ץ לא מאפשר להרוס בתי מחבלים. הוא אומר שעבר יותר מדי זמן ואסור להרוס. ב', הריסת בית שממנו יצא פיגוע חוקי כשהוא נעשה מטעמי הרתעה. כל זה לא מצדיק להרוס בית של בן אדם חף מפשע. אפשר גם להרוס בית של מישהו אחרי שהוא מורשע. יאללה, תקתק. אהלן, אז קודם כל, פתחו את השמיים וטסים ליוון, ואפשר לטוס אולי לבולגריה. אבל רבותיי, בתוך המדינה שלנו, אנשים משוועים לפרנסה. המצב הכלכלי קטסטרופה. אם אתם רוצים לצאת לחופשה, צאו לחופשה רק בישראל. תפרנסו את העם שלנו, את האנשים שיושבים כאן, את האזרחים בישראל. אנחנו זקוקים לפרנסה. תעזרו להם. שלום, אני רוצה לדבר קצת על האסי. אני יודעת שיצא לכם מכל החורים, אבל אני רוצה לעשות ציוץ, לצטט ציוץ של אייבי בנימין, שהם ממנהיגי המחאה בבלפור, שאומר שהסכסוך על האסי הוא סכסוך בין ישראל השנייה מול כל השאר. אי אפשר להפוך יישוב קהילתי לסכנה כשהם סבלו ממלאריה ויתושים, תושבי ניר דוד, אתם עשיתם מימונה, אז אני רוצה להגיד לך, אייבי בנימין, לך קיבינימט. לא די שם, בטח. אני רוצה להביא ברשותכם את זעקת אשתי וזעקת ילדים קטנים וזעקת באמת כל המדינה מהסיפור הזה של גן הזוועות ברמלה. איך הדבר הזה מתחיל לרדת מסדר היום, זה מזעזע. אשתי אומרת שהיא תצביע למי שיגביר את האנישה סביבם, אני איתה. זה דבר שהוא צריך להבעיר פה את המדינה ופשוט לטפל בזה אחת ולתמיד. אוקיי, אני הולך לדבר על נושא רגיש, ואני אנסה לעשות אותו עם הכי הרבה פוליטיקלי קורקט שאני יכול. היום הרב אברהם סתיו כתב פוסט בפייסבוק, אחד החשובים שאני ראיתי, לגבי מה שמכונה שמירת הברית. לכו, תקראו שם אם אתם מוצאים את המילה המפורשת, דבר שמענה נפשות של אלפי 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 בני נוער דתיים, ועיסוק מוגזם לחלוטין בנושא הזה בתקשורת הפנים-מגזרית. וכל הכבוד לרב אברהם סתיו שפתח את הנושא הזה ואמר את האמת עליו. אני לא אעודד אתכם לעשות שום דבר, אבל איך הוא תקראו את הדבר הזה? תם הטקס, רבותיי, תודה לאיתמר פליישמן, ללני דרעי, ליהודה שלזינגר, לג'וש בריינר, תודה לכם שהייתם משם איתנו בבית, אנחנו נהיה פה בעזרת השם, גם אחר בשעה אחרי שאחרינו בועז גולן, בועז לא מראש העין היום? לא יודע, הוא יהיה בועז אחרינו, אחרינו בועז, ביי, לברות שעה, אוהב, דקל.